על הדרמה שליוותה היום את הפוליטיקאים בכתבתו של יניר קוזין. נתניהו נראה היום בפתח ישיבת סיעת הליכוד מעודד ומחוייך. זאת בזמן שהיום מתפרסמות בידיעות אחרונות עדויות חדשות על האופן בו ניהל עורך דינו הפרטי דוד שמרון מסע ומתן מול ההסתדרות בעניין הפרטת המספנות לטובת נציג המספנות הגרמניות שיתחזקו את הצוללות. הערב בחדשות 2 יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן שנכח בישיבה מציג את גרסתו. מה שנאמר, אם לא תגיעו להסכמות ייתכן שזה יהיה בלי הסכמות, ואני לדברים האלה התשובה שלי, מי שרוצה לבחון אותנו שיבחן אותנו. אני תשובות כאלה ואמירות כאלה לא מקבל. לאחר שבימים הראשונים נתניהו בחר להתייחס עניינית לטענות, היום שוב עלתה וצצה הגרסה כי התקשורת היא שעומדת מאחורי האשמות. אין פלא שאותם אנשים שמובילים את תעשיית הדכדוך מספרים לנו כל הזמן, לא רק כמה רפו, הם גם אלה שכל הזמן מפריחים מדי שבוע, לפעמים מדי יום, מפריחים לאוויר בלונים מלאי אוויר. אז אני אומר לכל מי שעצר לו הדרך, תורידו הילוך, אתם יכולים להירגע. אני הולך להיות איתכם עוד הרבה זמן. אמש החליטו היועץ המשפטי לממשלה ופרקליט המדינה לא לפתוח בבדיקה משטרתית, אלא רק בבדיקה מנהלתית בעניין ניגוד העניינים שהיה או לא היה. יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת דוד ביטן הציג את העמדה, כי מי שצריך לתת כאן את הדין הוא לא אחר מאשר עורך הדין דוד שמרון. אין ספק, ואני אומר ש... הביקורת הייתה צריכה להיות כלפי שמרון ולא כלפי נתניהו. כי לכאורה, לפי השיטה שלכם, נתניהו צריך כל פעם שהוא עוסק במשהו לקרוא לשמרון, להגיד לו, אתה מתעסק בזה או לא מתעסק בזה. מי שצריך להיות ער לעניין הזה זה העורך דין. באופוזיציה לא הסתפקו היום בהודעת היועמ"ש על הבדיקה, ובמחנה הציוני היושב ראש הרצוג קרא להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית. אור השמש, קבע בית המשפט העליון, הוא התרופה הטובה ביותר למלחמה בשחיתות. והיות שאנחנו רואים פרשת צוללות שהולכת ומסתבכת ומסתעפת, אין מנוס מחשיפת הפרשה כולה לאור השמש. יושב ראש יש עתיד קרא לחקור את האינטרסים שעמדו לנגד עיניו של ראש הממשלה, כאשר החליט על הרכישה הנוספת של צוללות וכלי הגנה ימיים. למה שמרון לא אמר כלום לראש הממשלה? למה זה הוסתר מחברי הקבינט ומחברי ועדת חוץ וביטחון? כמה כסף קיבל שמרון? על מה הוא קיבל את הכסף הזה? למה הם שכרו אותו? אף אחד לא סוחר את פרקליטו האישי של ראש ממשלת ישראל כדי לקדם את העסקה הביטחונית הגדולה ביותר בתולדות המדינה, אלא אם כן הוא משוכנע שיצא לו מזה משהו. שר הביטחון ליברמן, מי שמכיר את שמרון שנים רבות, ניצב היום לצד ראש הממשלה, ובשונה מהדברים שאמר שר הביטחון הקודם יעלון, טען כי הרכישה נעשתה על דעתה של מערכת הביטחון וצהל. אני חושב שמבחינתה של מערכת ביטחון, הדברים נעשו באמת בצורה הכי מסודרת, ונלקחו בחשבון כל ההיבטים. הערב זימנה יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, חברת הכנסת קרין אלהרר, את היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט ואת פרקליט המדינה שי ניצן לדיון בוועדה שיעסוק בניגוד העניינים. הוועדה צפויה להתכנס בשבועיים הקרובים, יכול ועד אז גם הבדיקה המנהלית תסתיים, ואז אולי יקבלו אזרחי ישראל תשובה לשאלה עד כמה האם בכלל מעורבים גורמים פרטיים בקבלת החלטות בנושאים הרגישים ביותר לביטחון ישראל.